נסחים, דף י"ח, מתחילים בעזרת השם, 14 שורות מלמעלה, במילים רבי יוסי ורבי שמעון אומרים. אחרי השבר הנורא, בהסתלקותם של 24 אלף תלמידי רבי עקיבא, היה העולם שומם מתורה. היה רבי עקיבא יכול להחליט אני עשיתי את שלי, כבר לא צעיר. התחלתי ללמוד בגיל 40, עד גיל 40 לא ידעתי צורת אות. א', ב', לא ידעתי. התחלתי ללמוד. 24 שנים לא הייתי בבית, ברצף. עמלתי בתורה. אחרי שגדלתי בתורה, הקמתי ישיבה. העמדתי תלמיד ועוד תלמיד, עד שהיו לי 24 אלף תלמידים. איזו הצלחה מסחררת, לחשוב מאיפה התחלתי ולאן הגעתי, ברוך השם. אבל אחרי שכל אלה נפטרו, הסתלקו לבית עולמם, אבל נורא, היה יכול להישבר. אם רבי עקיבא היה עושה את הכל בשביל לכבד את עצמו, באמת היה אולי נשבר. זה כבר מבוגר, עכשיו התחיל ללמד תלמידים מחדש. היו אחרים שהיו יוצאים לפנסיה, זהו. הלך רבי עקיבא, וקובע השם יחליפו כוח! היה עוסק בתורה לשמה, יש תלמידים, אין תלמידים, הרבה תלמידים, מעט תלמידים, בשביל תלמיד אחד, מה זה משנה? בוא נלמד תורה. הלך אצל רבותינו שבדרום, והקים את התורה מחדש, העמיד שם חמישה ארזים, ארזי הלבנון, אדירי תורה, כל אחד מהם מפורסם בפני עצמו. הגמרא במסכת יבמות דף ס"ב מפרטת, או-וא, איזה שמות, רבי מאיר, סתם רבי מאיר, רבי מאיר בעל הנס. מי עוד? רבי יהודה, מאיפה כל הש"ס מצ... מצוי, רבי מאיר, רבי יהודה, מי זה רבי יהודה? רבי יהודה בר רבי יוסי, סתם רבי יוסי, רבי יוסי בר חלפתא, רבי שמעון, או-אה, יש לדבר, רבי שמעון בר יוחאי, חוץ מכל מה שאנחנו יודעים ממנו במשניות, יש את כל ספר הזוהר הקדוש, ועוד, רבי שמעון בר יוחאי, ורבי אלעזר בן שמוע, סתם רבי אלעזר שבש"ס, או איזה תלמידים. אחרי שהעמיד את אותם התלמידים, הוא העיר את עולם התורה מחדש. והוא לימד אותנו דרך אגב גם כן יסוד גדול, לא להישבר אף פעם, בפרט אדם שעושה לשם שמיים, בסופו של דבר הוא יראה הצלחה גדולה. פילי פלאים, יש סוגיה, נושא, שבו התכנסו לפונדק אחד כל אותם חמישה תלמידי רבי עקיבא, ויש ביניהם ויכוח. משקה שנטמא, נטמא מהתורה לפי דעת כולם, לפי כל החמישה התלמידים האלה, השאלה היא האם הוא מטמא אחרים מהתורה. וזה יש ויכוח. מצד אחד, רבי מאיר ורבי אלעזר, שניהם סוברים משקה שנטמא, לא מטמא אחרים. מצד שני, יש לנו כאן את דבריהם. של רבי יוסי ורבי שמעון, שבהם אנחנו נעסוק היום בעזרת השם. הם אומרים, משקים טמאים יכולים לטמא מהתורה, אבל רק אוכלים. אם הם נגו באוכל, מטמאים אותו מהתורה. לכן, אם יש לך ספק האם הם נגו באוכל או שהם לא נגו באוכל, אם טמאו את האוכל או לא טמאו את האוכל, כיוון שזה ספק בדבר מהתורה, אז טמאים, ספק מהתורה, מחמירים. אבל משקים מהתורה לא מתאמים כלים, רק מדרבנן הם מתמים, משקים את הכלים. אז אם יש לך ספק האם המשקים נגעו בכלים ותימאו אותם, או שהם לא נגעו בהם ולא תימאו אותם, אז ספק מדרבנן, הם יהיו תיאורים. מה עם דעתו של רבי יהודה, שהוא התלמיד החמישי מתלמידי רבי עקיבא? אז בברייתא שהבאנו, שזה המקור של הדעות האלה, בדף ט"ז עמוד א', הבאנו גם את דעתו של רבי יהודה, בהתחלה הוא מאוד החמיר, הוא סבר שמשקים מטעמים מהתורה כל דבר. גם אוכלים וגם אה, אה, גם אוכלים וגם כלים. אבל הוא חזר בו, ויש ספק בגמרא האם הוא חזר בו כמו חבריו, איך קראנו להם, רבי מאיר ורבי אלעזר, או כמו חבריו, אה, רבי יוסי ורבי שמעון. מה בדיוק דעתו אך כעת? האם הוא סובר שהם לא מטעמים מהתורה בכלל, או שהם כן מטעמים אבל רק אוכלים? דעתם של רבי יוסי ורבי שמעון שמשקיעים, מטמאים אוכל מהתורה, ולא לא מטמאים כלים מהתורה. מאיפה הם למדו את הדרשה שלהם? המרה חנה, אמר בשם ריש לקיש, רבי יוסי, תמיד שנגיד רבי יוסי הכוונה כמובן גם לרבי שמעון. בשיטת רבי עקיבא רבו המרה. הוא ינק למד את הדרך של הדרשה שהוא דרש מהפסוק על פי דרשה שלמד רבי עקיבא רבו. כאן רש"י מביא את הדרשה במסכת יבמות, ת"ס, שהיה עולם שמם, עד שהוא העמיד רבי עקיבא את אותם חמישה תלמידים מהדרום. <אף> מה הדרשה שדרש רבי עקיבא? לדריש. <אף> רבי עקיבא בא עם דרשה פורצת דרך. שלא שמענו כמותם מעולם. שכשהפסוק אומר, במקום טמא, הוא כותב ייטמא, עם י' בהתחלה, זה כאילו כתוב ייטמא, שהוא מטמא גם אחרים. הוא טמא שמטמא גם אחרים. מהדרשה של רבי עקיבא, למד רבי יוסי את הדרשה שלו גם כן. איפה הדרשה של רבי עקיבא? דתנן. למדנו משנה. בו ביום, בו ביום, באותו יום, איזה יום? רש"י לומד, מביא, שזה היה באותו יום שהעמידו את רבי אלעזר בן עזריה להיות נשיא של עם ישראל. הגמרא במסכת ברכות דף כ"ז כותבת, שתמיד בש"ס כשכתוב בו ביום, הכוונה לאותו היום שהעמידו את רבי אלעזר בן עזריה להיות נשיא ישראל. מה היה מיוחד באותו יום? כשרבי אלעזר בן עזריה התמנה להיות נשיא, הוא פיטר ממשרתו, מתפקידו, את השומר של בית המדרש. בשביל מה היו צריכים שומר בבית המדרש? אז היום יש מקומות בעולם שמעמידים שם שמירה ליד בתי כנסת יהודיים, כדי שלא יהיו חלילה מאורעות אנטישמיים, שלא יקרו חלילה כל מיני אסונות, אבל בזמנם... לא היה את הסכנה הזאת. לא בשביל זה בכל אופן העמידו את השומר. השומר הזה היה כנראה צריך להיות בעל רוח הקודש. והוא היה רואה תלמיד שרוצה ללמוד תורה. היה בוחן אותו, את נשמתו. האם הוא מספיק ראוי ללמוד תורה? ורק אז היה מכניס אותו לבית המדרש. אבל כל שאין תוכו כברו, תוכו כמו חיצוניותו, לא ייכנס. לבית המדרש. את זה רבי אלעזר בן עזריה ביטל, והתרבו ספסלי בית המדרש. והיו שם כל כך הרבה תלמידים. וזה הועיל שכל ספק שהיה בבית המדרש, הכריעו את הספק. כל שאלה, ענו תשובה. כל קושייה, תרצו. היה פלאי פלאים. לא השאירו ספק אחד בבית המדרש. אז באותו יום, דרש רבי עקיבא, דרשה מיוחדת. אנחנו מכירים תומה מפורסמת, תומת שרצים. אחד מהשמונה שרצים האמורים בתורה, עכבר שאנחנו לא רוצים להכיר, ועוד שבעה סוגים של שרצים. שהזהות שלהם חלקם יותר מוכרת, חלקם פחות מוכרת, יש בין המפרשים דעות, מה בדיוק הזהות של כל אחת מהשרצים המפורטות באותו פסוק שם. נבלט אותם שרצים מטמא טומאת שרץ. הפסוק שמה כותב, שאם נבלט שרץ, הכניסו אותה לתוך חלל של כלי חרס, נאמר תנור מחרס, שכלי חרס מטמא גם באווירו, באוויר, אפילו אם השרץ לא נגע בתנור עצמו, אלא הוא היה בחלל של, תוך החלל של הכלי חרס, הוא כבר מטמא את הכלי. אז אומר הפסוק, וכל כלי חרס אשר יפול מהם מאותם שר... נבלת שרצים אל תוכו של הכלי, אז לא רק שהשרץ, לא רק שהתנור נטמא, אלא כל אשר בתוכו של התנור, מה יש בתוכו? אז הפסוק הבא יפרט, הכל יטמא. ומה תעשה עם התנור חרס עצמו? הוא טמא. אתה יכול לתאר אותו? שבירתו של הכלי, כלי חרס, זוהי טהרתו. כלי חרס אי אפשר לטהר במקווה, אי אפשר לעזות עליו עפר פרה אדומה, שום דבר. אותו תשבור. והפסוק הבא בא לפרט, מה היה בתוך הכלי, שאתה אומר, כל אשר בתוכו יטמע. מכל האוכל אשר יבוא עליו מים יטמע. היה שם, נאמר, כיכרות לחם שאפו בתנור. אם החיטים שאיתם עשו את הלחם, או הקמח, או הלחם עצמו, נשטפו, אז הם הוכשרו לקבל טומאה, הם מעכשיו מקבלים טומאה. שרבו עליו מים, והם היו בתוך הכלי חרס, שנטמא מהשרץ, אז האוכל הזה יטמא. יטמא? אינו אומר טמא. היה אפשר לכתוב, כל אוכל שיאכל, שהוא היה בתוך אותו תנור, טמא. אינו אומר טמא, אלא מה הוא אומר? יטמא. מה זה בא להגיד יטמא? יתמא, כאילו כתוב יתמא, יתמא אחרים. רגע, מה הדרגת טומאה של שרץ? הוא היסוד, הוא הבסיס שממנו הטומאה התחילה. אב הטומאה, הוא האב של הטומאה. הוא היה בחלל של התנור, טימאה את התנור. איזה טומאה התנור נטמאה? ולד הטומאה. נטמאה מהאב, הוא נהיה ולד. מה זה ולד הטומאה? ראשון. והאוכל נטמא מהתנור. מה האוכל נהיה? שני לטומאה. שני לטומאה יתמה אחרים? יתמה אחרים? הרי אנחנו כבר לומדים כמה וכמה דפים בסוגיה המפורסמת בש"ס, רב, רבי חנינה סגן הכהנים, מדף י"ד עד דף כ', עד סוף הפרק הזה. אנחנו כבר מכירים. אב התומאה עושה ראשון לטומאה, ראשון לטומאה עושה שני לטומאה. שני לטומאה לא מטמא חולין, מטמא תרומה. עושה אותו שלישי, את התרומה. התרומה מטמאה קודשים לעשות אותם רביעי. אבל שני יעשה שלישי בחולין? אף פעם לא שמענו דבר כזה. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, ללמוד שיש כזה מושג. צריך תמיד לזכור. פה זה המקור. אם מסכת פסחים דף י"ח, יש את דעתו של רבי עקיבא. דעה מאוד ייחודית. הוא סובר שיש שלישי לטומאה בחולין. כי אשר את סתימת התנור עשה אותו ראשון. התנור מטמא את הלחם, עושה אותו שני, והלחם הזה יכול גם לעשות שלישי לחולין, יטמא אחרים. לימד על כיכר שני שעושה שלישי בחולין. שאר התנאים לא קיבלו את דעתו של רבי עקיבא, אבל זו דעתו. בסדר גמור. אבל יש כאן פריצת דרך. כתוב יטמא, לא כתוב טמא. אז כשכתוב יטמא, זה כאילו כתוב יטמא, שהוא מטמא אחרים. רבי יוסי, מבחירי תלמידיו של רבי עקיבא, לקח את הדרשה הזאת, ולמד איתה את החלק השני של הפסוק. מה עוד היה בתוך התנור? וכל משקה אשר ישתה בכל כלי יטמא. אז כבר לא דרשנו לאל, שזו הכוונה כמובן שאם הלחם הוכשר על ידי שאר משקים, אבל... אין מקרא יוצא כנראה מדי פשוטו, ודורשים גם כן, על כל פנים לפי רבי יוסי, הוא דורש את זה כפשוטו. שמשקה שהיה בתוך התנור, בכל אופן, משקה שנטמע משרץ, או מכלי שנטמע משרץ, הוא טמא. משקה יכול גם לטמא אחרים. משקה שנטמע יכול לטמא אחרים. וכל משקה אשר ישתה בכל כלי יטמע, משקה שנטמא מהתורה יכול גם לטמא אחרים מהתורה. זה מה שאומרת הגמרא, והכא איכי דריש. כאן שרבי יוסי דרש על משקים שהם נטמאו, שהם מטמאים אחרים, איך הוא דרש את הדרשה הזאת? מההמשך של הפסוק, וכל משקה אשר ישתה בכל כלי, במקום שיהיה כתוב שהוא נהיה טמא, כתוב יטמא. אז זה כאילו כתוב יטמא, שמשקה יכול לטמא אחרים, יטמא. לטמא טומאת אוכלים. רגע, רבי יוסי, לטמא טומאת אוכלים? איפה כתוב פה טומאת אוכלים? משכין הם מטמים אחרים, נכון? זו דרשה שאתה דרשת, מ... למדת מדבריו של רבי עקיבא, אנחנו מקבלים. לטמא טומאת אוכלים, אבל מי אמר דווקא טומאת אוכלים? אולי טומאת כלים. אתה אומר לטמא טומאת אוכלים. אוינו אל הכלים, אוינו אל המשכין, לטמא טומאת משכין. תכף נדבר על כלים גם, למה לא, זה לא מטמא כלים. האמרת, אני אענה לך, לא כך היה. לא, אי אפשר לומר ככה. שואלת הגמרא, למה לא? מה לא כך היה? אמר רב פאפא, לא מצינו טומאה שעושה כיוצא בה. לא מצאנו דבר שנטמא, שמטמא משהו שהוא כמוהו. למשל, אם הוא אוכל... שהוא נטמא, הוא לא מטמא אוכל. אם הוא משקה שנטמא, הוא לא יטמא משקים. איפה דורשים שאין טומאה או שק היוצא בה? אז בעמוד הבא הגמרא דורשת את זה. רש"י כאן מביא גם כן את הדרשה הזאת. זה שכתוב יטמא, ולא כתוב יטמא, אז זה אומר שלא כל דבר הוא מטמא. יש חלק מהדברים שהוא רק נטמא והוא לא מטמא. שדבר כיוצא בו, אם הוא כלי, הוא לא מטמא כלי אחר, אם הוא אוכל, הוא לא מטמא אוכל אחר, אם הוא משקה, הוא לא מטמא משקה אחר. רבי נעמה, מגופי דקרא לא מצי תמרה. אתה שואל אותי, מאיפה אני יודע שזה בא לטמא טומאת אוכלים, המשקים האלה. יטמא, לטמא טומאת אוכלים. מי אמר לך טומאת אוכלים? אולי טומאת משקים. <צט> ודאי שזה לא טומאת משקים. חוץ ממה שאתה אמרת מקודם, רב פאפה, שלא מצאנו טומאה שעושה כאיות בה. חוץ מזה. מגופי דקרא נביא לא מצאית אמרת. אפילו מהפסוק עצמו, אתה יכול להוכיח, כי אתה מתעמק בו, שכשהוא כותב שהמשקים מטמאים אחרים, הכוונה שמטמאים אוכלים ולא מטמאים משקים. מה הראייה? דאי סלקא דתך, אם יעלה בדעתך לומר שיתמא דסייפא, מה שהפסוק אומר בסוף, בסוף הפסוק שמדבר לעניין משכין שנטמעו, שנטמעו, ודורשים כאילו כתוב יטמא, להיטמא תומאת משכין, אז אם כן, אני רוצה לשאול אותך שאלה. יטמא דרישא, החלק הראשון של הפסוק, איך הולך הפסוק? בתוך התנור שנטמע משרץ, כל מה שבתוכו יטמא. מה יש בתוכו? אז הפסוק כותב, פסוק הבא. מכל האוכל אשר יאכל, אשר יבוא עליו מים, שאז הוא מוכשר לקבל טומאה, יטמא. מה הכוונה יטמא? שהוא גם מטמא אחרים. האוכל, מה הוא מטמא? איזה אחרים הוא מטמא? אוכל אחר? אמרת שלא. שאין אוכל, אין דבר מטמא כיוצא בו. גם על אוכל שהוא לא מטמא אוכל יש דרשה נוספת. שכתוב, אך יותן מים על כל דבר זרע זרוע אשר יזרע, אם נשפך משקה על איזשהו זרע, נאמר על תבואה, על פירות, נשפ... הוא נשטף במשקה, אז הוא הוכשר לקבל טומאה, אם אחר כך יפול מנבלתם עליו, טמא הוא. הוא נטמא. למה צריכים לכתוב טמא הוא? לכתוב טמא. דורשים הוא טמא, ואינו מטמא כיוצא בו. זאת אומרת, האוכל לא יכול לטמא עכשיו אוכל אחר. אז אם כן יש דרשה נוספת, שאוכל לא מטמא אוכל. תכף הגמרא תגיד, בשביל מה צריכים גם את הדרשה הזאת, של טמא הוא, וגם את הדרשה של יטמא יטמא, שהוא בעצמו... יטמע והוא מטמא אחרים, אז למה לא כתוב יטמא וכתוב יטמא כדי להגיד שיש דברים שהוא לא מטמא? כי היוצא והוא לא מטמא. למה צריכים את שתי הדרשות? גם טמא הוא וגם יטמע. בכל אופן, אוכל לא יכול להיות שהוא מטמא אוכל אחר. וכשכתוב כאן שהאוכל נטמע והוא מטמא אחרים, הכוונה שהוא מטמא משקים. אז אם כן, מה שכתוב אחר כך, וכל משקה אשר ישתה בכל כלי יטמע, שהוא גם כן מטמא אחרים. מה הוא מטמא? גם משכין? אתה אומר שהוא מטמא אוכלין, אבל למה חייבים להגיד שהוא מטמא אוכלין? אולי תגיד שהוא מטמא משכין? בוא נאמר שהוא מטמא משכין. אם כן, יוצא שגם האוכל מטמא וגם המשקה מטמא אז אם כן, אם יטמא את טומאת נערבינו ונכתבינו. תערב את שני הדינים שכתובים בפסוק יחד, ותכתוב, אם פעם אחת יטמא. כן, כאן כתוב, מכל האוכל אשר יאכל, אשר יבוא עליו מים, יטמע, וכל משקה אשר ישתה בכל כלי, יטמע. מספיק שיהיה כתוב פעם אחת, יטמע. איך? מכל האוכל אשר יאכל, אשר יבוא עליו מים. בלי יטמע. מה יהיה איתו? תכף אני אגיד לך. וכל משקה אשר ישתה בכל כלי, גם האוכל וגם המשקה, על שניהם יהיה כתוב יטמע. שמה הם יטמעו? משקים. למה כתוב פעמיים יטמע, גם לגבי האוכל וגם לגבי המשקה? שמטמאים, אוכל שמטמא ומשקה שמטמא, תראי יטמא למה לי, אלא חייבים לומר, יטמא דרישא, מיטמא דרישא, שכתוב לגבי אוכלים, אנחנו בוודאי דורשים לטמא טומאת משקים. אז לא יכול להיות שהיטמא שכתוב לגבי משקים זה גם לטמא טומאת משקים, אלא יטמא דסייפא לטמא טומאת אוכלים. כי אם גם זה היה לטמא טומאת משקים, למה צריכים לתת פעמיים יטמא? לכתוב יטמא אחד על שניהם. בסדר גמור. אז לא יכול להיות שהמשקים שנטמאו, זה שהתורה אומרת, יטמא, שהוא מטמא אחרים, הכוונה שהוא יטמא משקים אחרים. אלא מה הם מטמאים? אוכלים. שוט הגמרמיה אמר, אולי כלים. ואי מה לטמא את הכלים? עונה הגמרא, לא ייתכן. למה? ולאו קל וחומר הוא. לומר שמשקה לא יטמא כלים? הרי, ומה כלי שנטמא, כלי שנטמא מטמא משקה? ודאי. שמטמא משקה. פסוק אומר מפורש. משקים שהיו בתוך כלי חרס טמא נטמאים גם. בכל זאת, כלי שמטמא משקה, הכלי שטימא את המשקה. הכלי הזה יכול לטמא כלי? אינו מטמא כלי. אין דבר מטמא כיוצא בו. כלי לא מטמא כלי אחר. אז המשקים, ממה הם נטמאו? הם היו בכלי חרס הטמא. אז הם נטמעו משכין הבאים מחמת כלי, הם יטמעו יותר מאשר מה שטימא אותם? אם מה שטימא אותם, הכלי, לא יכול לטמא כלי אחר, אז הם יטמעו כלי אחר? אינו דין שלא יטמעו את הכלים. שואלת הגמרא, טוב, אתה צודק. אם המשכים נטמעו מהכלי, ברור שאם הכלי לא טימה כלים, אז הם לא יטמעו גם כן כלים. אבל ואם הכלי לא מטמעו, משכין הבאים מחמת כלי, הם לא יטמעו כלי. אבל משכין הבאים אחמד שרץ, אם השרץ נכנס לתוך המשכין עצמם, ות... והשרץ טימא ישירות את המשכין. אולי הכי נמידי מטמאו, אולי נאמר שאז הם, המשכין האלה, כן יטמאו כלי. עונה הגמרא, רגע, מי אמר לך בכלל שאם שרץ נגע במשקה ומטמא אותו? משכין הבאים אחמד שרץ, מי כתיבי? תסתכל מי בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, הפסוק הראשון שבתורה. עד לעיני כל ישראל, הפסוק האחרון בפרשת וזאת הברכה בסוף ספר דברים, לא תמצא אפילו רמז ששרץ מטמא משקים. אז מניין לנו שמשקים שנטמאו כי הם נגעו בשרץ, מאיפה אנחנו לומדים שהם מטמים? מאיפה אנחנו יודעים שהמשקים האלה מטמים? הפוש מאיפה? קל וחומר. ומה משקין... שממה הם נטמעו? הבאים מחמת כלי, שהכלי נטמע משרץ. בכל זאת המשקין האלה מטמאים, כמו שהבאנו מהפסוק, ששרץ, שהכניסו אותו לתוך כלי מחרס, והיה בפנים משקים, אז הכלי חרס נטמע והוא מטמא את המשקים. והמשקים האלה מטמים. אז אם הם מטמים, אז משקיעים הבאים מחמת שרץ עצמו, לא כל שכן שהם מטמים? מאיפה הכלי נטמא? משרץ. וכשהכלי שנטמא משרץ מטמא משקיעים, הם יכולים לטמא אחרים. אז אם כן, כל שכן, כשהמשקיעים נטמו מהשרץ עצמם, בוודאי שהם יכולים לטמא אחרים. עכשיו, מכיוון שכל הדין הזה, שמשקים שנטמעו משרץ מטעמים אחרים, לומדים את זה בקל וחומר, משרץ שטימה, כלי שטימה משקים, אז אומרים, בעצם, מי לימד אותך, דהיינו, את המשקים שנטמעו משרץ, מי לימד אתכם שאתם מטעמים? מים שנטמעו מכלי שנטמע משרץ. אז אתם יכולים לטמא יותר ממי שלימד אתכם? אם כל, כל מה שאנחנו בכלל יודעים שאתם מטמים, זה מ... מ, מ ממים שנטמאו מכלי שנטמא משרץ, אז אתם לא יכולים להיות טמאים יותר ממנו. דיו לבא מן הדין להיות כנידון. מספיק לזה שבא מן הדין, מספיק שאתם, הכוונה משקה שנטמא משרץ, שבא מן הדין של משקה שנטמא מכלי שנטמא משרץ, להיות כמו משקה שנטמא מכלי שנטמא משרץ. כמו שהוא, המשקה הזה, שנטמא מכלי שנטמא משרץ, לא יכול לטמא כלים אחרים, ככה גם משקה שנטמא ישירות מהשרץ לא יכול לטמא כלים אחרים. מאוד מעניין שזה הולך פה שרשרת של קל וחומר של שלוש חוליות. עכשיו אנחנו אומרים שמאיפה יודעים שמשקה שנטמא משרץ הוא לא מטמא כלים? כי לומדים אותו בקל וחומר ממשקה שנטמא מכלי שנטמא משרץ, שאם הוא מטמא... כל שכן, משקה שנטמא משרץ מטמא, אבל כמו שמשקה שנטמא מכלי שנטמא משרץ, כל מה שהוא מטמא הוא לא מטמא אבל כלים, אז גם משקה שנטמא משרץ ישירות לא מטמא כלים. מאיפה אתה יודע שמשקה שנטמא מכלי שנטמא משרץ לא מטמא כלים? זה לומדים, מכיוון שלומדים קל וחומר, מכלי שנטמא משרץ, אם הכלי שנטמא עצמו לא מטמא כלים אחרים, כל שכן המשקה שנטמא מכלי שנטמא לא מטמא כלים אחרים. אז אם כן, בעצם יש כאן שרשרת. מאיפה אנחנו יודעים בכלל שמשכין לא מטמאים כלים? כי משכין לומדים מכלי. שכלי לא מטמא כלי. זה הולך פה שרשרת של שלוש חוליות, זה מעניין. טוב, עד כאן דיברנו על דעתם של רבי יוסי ורבי שמעון, שהם למדו שמשכין שנטמאו יכולים לטמא אוכלין. הם לא יכולים לטמא משכין והם לא יכולים לטמא כלים uh, מהתורה. מאיפה למד רבי יוסי את הדרשה הזאת? הוא קיבל את זה מדרשה מיוחדת שדרש אותה רבי, רבי עקיבא רבו. שהוא דרש, הוא הראשון שדרש את המושג הזה שכשכתוב יטמא במקום טמא, דורשים את זה כאילו כתוב יטמא, שהוא גם מטמא אחרים. שואלת הגמרא בוא, בוא נלמד קצת את הדרשה של רבי עקיבא. יטמא דרישא. הדרשה של רבי עקיבא שהוא דורש את החלק הראשון של הפסוק לעניין אוכלים. איך אדריש? איך הוא דורש את החלק הראשון שבפסוק? אז איך החלק הראשון שבפסוק כתוב? הוא מדבר כמובן שאמרנו שאם שרץ היה בחלל של כלי חרס הוא טמא את הכלי וגם כל מה שבתוכו יטמא ומה יש בתוכו אז כתוב שם מכל האוכל אשר יאכל אשר יבוא עליו מים, לא כתוב טמא, אלא יטמא. זה שכתוב יוד, יטמא, זה כאילו כתוב יטמא. שהאוכל שה... הזה לטמא את המשקים. יכול גם לטמא משקים. מה? איפה מצאת פה משקים? מה משקים? מה זה, איזה גימטריה, איזה ראשי תיבות, מה, מה משקים? רבי עקיבא, הפסוק הזה אמנם אפשר לדרוש אותו, שהאוכל שנטמא, מטמא. מי אמר שהוא מטמא משקים? אתה אומר לטמא את המשקים, או הנה אלא לטמא את הכלי? אולי האוכל הזה יכול גם לטמא כלים. אומרת הגמרא, הוא לא מטמא כלים. אמרת קל כל וחומר שהוא לא מטמא כלים. ומה משקה? שמטמא אוכל, כמו שדרשנו מקודם, כמו שדרש רבי יוסי, שהפסוק אומר על המשקה שנטמא מהתנור, כתוב שם יטמא, ולא טמא, אלא דורשים כאילו כתוב יטמא. ואמרנו שהדבר היחיד שמשקה יכול לטמא זה אוכל. ואינו מטמא כלי. אוכל שאינו מטמא אוכל, כמו שאמרנו שאוכל לא יכול לטמא כיוצא בו, אינו דין שלא יטמא כלי. המה אני מקיים, הפסוק אומר יטמא, שדורשים כאילו זה כתוב יטמא, דבר אחד, מה הוא מטמא? לטמא את המשקים, האוכלים מטמאים את המשקים. למה דווקא את המשקים? שהם עלולים לקבל טומאה. משקים נטמעים ביותר קלות, הם מוכנים לקבל טומאה. מה כל כך קל, במה משקים יותר נטמעים בקלות? תכף הגמרא תסביר. שואלת הגמרא, בשביל מה אתה צריך להגיע לזה שמשקים נטמעים בקלות? מה העירי המשקים משום דללים לקבל טומאה? עלולים לקבל טומאה. טיפוק כלי משום דלקה מדי אחרינה. <laughs> חייב להיות שהאוכלים יטמעו משקים. כי כלים הם לא מתאמים. ואוכלים בטח שהם לא מתמים. הם לא מתאמים כלים, כי כמו שדרשנו קודם, שמה משקה שמטמא אוכל, לא מטמא כלי. אוכל שלא מטמא אוכל, ודאי שלא מטמא כלי. אז אם כן, כלי, האוכל הזה לא מטמא. ואוכל הוא גם לא מטמא, כי אין אוכל מטמא כיוצא בו אז מה נשאר? מה הוא יטמא? רק משקים נשאר. דלק, עמידי אחרינה, אין ברירה. עונה הגמרא אחיקה כמה. לכי תימה, אולי תאמר שאוכל כן יטמא כלי. למה? הרי <אח> משקים לא מטמאים, כל שכן שאוכל לא יטמא. מה, מה הראייה? אולי נאמר שאוכל יותר חמור ממשקה. כי הרי משקה לא יכול לטמא משקה. לעומת זאת אוכל מטמא משקין אז אם ככה נטמא כלי, הוא יכול גם מטמא כלים, למרות שמשכין לא אוכל מטמא כלים. התשובה היא, ההוא, הסיבה שאוכל מטמא משכין, זה לא בגלל שהאוכל יותר חמור ממשקה, אלא משום חומרא דמשכין הוא, משכין הוא חמור, נטמא יותר מהר, משום דמשכין עלולים לקבל טומאה. למה הוא נטמא יותר מהר? במה הוא נטמא יותר מהר? ומהי עלילתם? שמקבלים טומאה שלא בהכשר. שהם בלי שיכשירו אותם לקבל טומאה. אנחנו כבר דיברנו על זה כמה פעמים. למשל פרי, כל זמן שהוא מחובר לעץ, הוא לא נטמא כי הוא מחובר לעץ. גם אם קצרו אותו, גם אם קטפו אותו מהעץ, הוא עדיין לא מקבל טומאה עד שהוא יוש... ישטפו אותו במשכין. ואז הוא מוכשר לקבל טומאה, מכאן הוא להבא, אם הטומאה תטמא אותו הוא נטמא. משכין, ברגע נטמאים. לא צריך להכשיר אותם לקבל טומאה. אז זה חומרה של משקים בזה שהם נטמאים בקלות. עכשיו, אנחנו דיברנו לכל אורך הדרך שכלי לא מטמא כלי, אוכל לא מטמא אוכל, משקה לא מטמא משקה, אין טומאה עושה כיוצא בו. מאיפה דורשים את זה? כי כתוב יטמא. למה כתוב יטמא? למה לא כתוב טמא? ללמד. שהוא גם יטמא אחרים. המשקה הזה שנטמא יטמא אחרים. אז למה כתוב בכלל יטמא? תכתוב יטמא. או, זהו. זה שכתוב יטמא זה ללמד אותנו, שיש מקרים מסוימים שהוא יטמא ולא מטמא אחרים. אמנם זה שלא כתוב טמא, זה בא ללמד אותנו שהוא גם מטמא אחרים. אבל לא את כל האחרים הוא מטמא. יש מקרים מסוימים שהוא רק יטמא והוא לא... די נושא כיוצא בה. שאם זה אוכל, הוא לא מטמא אוכל. אם זה משקה, הוא לא מטמא משקה. כן, אנחנו מדברים כמובן רק על אוכל ומשקה, כי בשני המקרים האלה כתוב יטמע, בפסוק שדיברנו לגבי שרץ, הפסוק שמדבר גם על אוכלין שהיו בתנור, וגם על המשקין שהיו בתנור שהם נטמאים. שואלת את הגמרא, יש לנו כבר מקור לזה שאוכלין לא מטמים אוכלים. מה, מאחן נפקא לומדים את זה מזה שכתוב יטמע? מאחן נפקא דורשים את זה מהפסוק, וחיותן מים על זרע. זה זרעים של פירות, זרעים של תבואה. אז המים הכשירו אותו לקבל טומאה, כמו שאמרנו. ואז אם נפל מנבלתם של אחד מהשבצים, ודיין אם הוא נטמא עכשיו בשארת עליו, אז טמא הוא. רק מאז האוכל הזה נטמא. אבל לפני שהוא הוכשר לקבל טומאה, גם אם עם השארת בו, הוא לא נטמא. רגע, למה כתוב טמא הוא? למה לא כתוב סתם טמא? דורשים מהמילה הוא, שהוא טמא, האוכל הזה נהיה טמא. אבל אם הוא ייגע באוכל אחר, אין עושה טומאה כיוצא בה. אז אם כן, אנחנו כבר דורשים מפה, שאוכל שנטמא לא מטמא אוכל אחר, כי הוא כיוצא בו. אם הוא אוכל והוא אוכל, הם לא מטמאים אחד את השני. תרצת הגמרא, הסיבה שצריך שני מיעוטים ללמד, שנאמר, משקה לא מטמא משקה כיוצא בו, או אוכל לא מטמא אוכל כיוצא בו, למה צריכים שני לימודים לזה? אחד, לימוד אחד, אנחנו צריכים, מה שכתוב טמא הוא, שרק האוכל הזה טמא ואינו מטמא אוכל אחר, זה בא ללמד במשקין הבאים מחמת שרץ. משקה שנטמא מהשרץ עצמו, אז המשקין לא מטמאים משקים אחרים. כי כתוב טמא הוא, שדווקא הוא נטמא והוא לא מטמא אחרים כיוצא בו. אז אם כן גם משקים שנטמאו משרץ, לא מטמאים משקים אחרים. וחד, מה שכתוב יטמא, שדורשים שהוא בעצמו נטמא, ויש מקרים שהוא לא מטמא אחרים, באיזה מקרים? כשהחירים הם כיוצא בו, דהיינו אם נאמר, הוא משקה, הוא לא יכול לטמא משקים אחרים. זה בא ללמד במשקין הבאים אחמד כלי, שכלי שנטמא משרץ, והוא טמא משקים. המשקים האלה לא מטמאים כיוצא בהם, הם לא מטמאים ממשקה אחר. למה צריכים את שני הלימודים? הוא צריכי דהי השמועינן במשקין הבאים מחמת כלי. אם היה מלמד אותנו שמשקים שנטמאו מכלי שנטמא משרץ, אז ככה, השרץ הוא אב הטומאה. הוא נגע בכלי, טימא אותו להיות ראשון לטומאה. הכלי הזה טימאה משקים, הפך אותם לשני לטומאה. שהם לא מטמאים משקים אחרים. הסיבה היא, מכיוון זה לא חמירי, הטומאה שלהם היא סך הכל שני לטומאה המשקים האלה, לכן הם לא מטמאים משקים אחרים. אבל במשקים הבאים מחמת שרץ, אם המשקים יטמאו מהשרץ בעצמו, שהשרץ הוא אב הטומאה, הם נאמר יהיו ראשון לטומאה, אז אולי הם כן יוכלו לטמא לעשות שני לטומאה, את המשקים. אימה עושה הטומאה כיוצא בה, לכן אנחנו לומדים, לא, בשום אופן משקה לא יכול לטמא משקים אחרים. שואל את הגמרא, אז תלמד אותנו רק את החידוש הגדול. ולשמינן, משכין הבאים מחמת שרץ. שהמשכים הם ראשון לטומאה, בכל זאת הם לא מתאמים משכים אחרים. כל שכן משכין הבאים מחמת כלי, שהם שני לטומאה, ודאי שהם לא מתאמים משכים אחרים. עונה גמרא באמת היה אפשר ללמוד קל וחומר. אז אתה שואל למה בכל זאת הפסוק כתב עוד לימוד? כי מילתא דתיה בקל וחומר טרח וכתב לקרא. גם דברים שאפילו בלי שיהיה כתוב פסוק, היינו לומדים את זה בלי הפסוק מקל וחומר בכל זאת, התורה כותבת את זה בפסוק. שואלת הגמרא, הרי בעמוד הקודם, ריש לקיש אמר, שמאיפה רבי יוסי לוקח את זה שמשקים מטמים אוכל מהתורה, הוא ול... ינק את הדברים שלו מדברי רבו רבי עקיבא, שחידש את הסוג לימוד פריצת דרך אמרנו, שכשכתוב יטמא זה כאילו כתוב יטמא. ורבי עקיבא, כשהוא אמר, יטמע, אז הכוונה יטמא. מה רבי עקיבא למד מהדרשה הזאת? אומר, שכשיש כאן שרץ שהיה בחלל כלי חרס, השרץ הפך את הכלי חרס לראשון, לטומאה. היה בכלי חרס הזה אוכלים, והם נטמעו. אומרת התורה, יטמע שהאוכלים האלה, שהם שני לטומאה, מטמים אחרים, חולין, עושים אותם לשלישי לטומאה. ומזה למד רבי יוסי, גם לעניין משכים, שהמשכים יטמע, הכוונה שמשקים מטעמים אחרים. אמר לי רבינה לרב אשי, מה רבי יוסי סובר כמו רבי עקיבא? ואמר רבה, לא רבי יוסי סבר כרבי עקיבא. רבי יוסי לא מסכים עם רבי עקיבא, אמרנו שזה חידוש של רבי עקיבא, שיש שלישי לטומאה בחולין. רבי יוסי לא מסכים עם החידוש הזה. וכן, לא רבי עקיבא סבר כרבי יוסי. רבי יוסי למד קל וחומר, בהמשך הוא דורש שיכול להיות בקודשים גם טומאת רביעי לטומאה. הוא דרש את זה מאיזושהי דרשה מסוימת, ורבי עקיבא לא קיבל את הדרשה הזאת. אבל אם כן, אם רבי יוסי סובר שמשכין מטעמים אוכלים, זה מזה שכתוב יטמע, דורשים כאילו כתוב יטמא, אז אם כן, גם בחלק הראשון של הפסוק, וגם פה דרך אגב, מה היה פה? יש פה שרץ שהיה בחלל כלי חרס, הוא עושה את הכלי חרס ראשון לטומאה, והכלי חרס יש בפנים אוכלים או משכים. והם נהפכים להיות שיני לטומאה, וכתוב יטמא שהם מטמים אחרים, אז גם משקים, אתה אומר שהם מקבלים טומאה, והם מטמים גם אחרים, אז מה הם יעשו את האחרים שלישי לטומאה? מחולין לכאורה. איך יכול להיות? הרי אתה אומר שרבי יוסי לא סובר ששיני לטומאה עושה שלישי בחולין? תראה את זה אמר לי, אז רבי אשקי ענה לרבי נא. רבי יוסי בשיטת רבי עקיבא הרבו אמרה. מה שרבי... יוסי חידש שמשכין יכולים לטמא אחרים מהתורה הוא למד את זה בשיטת רבי עקיבא רבו כמו שרבי עקיבא רבו דרש מה שכתוב יטמא כאילו כתוב יטמא שהוא מטמא אחרים לעשות אותם שלישי לטומא אז ככה גם מה שכתוב במשכין יטמא הכוונה היא אחרים אבל ולי לא סביר הליל הוא עצמו לא מסכים עם הדרשה הזאת. כי לפי דעתו של רבי יוסי, משקה לא מטמא אחרים מהתורה, רק מדרבנן. רק מה אומר רבי יוסי? אני קיבלתי ממורי ורבי דרשה. הוא דרש, יטמא, יטמא אחרים. שהאוכל שהוא בדרגת שני לטומאה, יכול לעשות את ה... יטמא אחרים לעשות אותם שלישי לטומאה. אז אני אומר, לפי דעתו של רבי עקיבא, הוא גם יגיד שמשכין מטמאים אחרים מהתורה. שהמשכין שנטמאו בדרגת שני לטומאה, יכולים לטמא אחרים בדרגת שלישי לטומאה. אבל אני בעצמי לא סובר ככה, אלא רבי עקיבא ככה יסבור. אז אם עד עכשיו היה לנו נידון בין כל החמישה תלמידים של רבי עקיבא בעניין האם משכין מטמאים או לא מטמאים מהתורה אחרים, אז הכנסנו גם את רבי עקיבא לנידון הזה. רבי יוסי אומר שלפי דעתו של רבי עקיבא, משכין מטעמים אוכלים מהתורה ועד כאן דף י"ח.